1, 2, 3, 4. Oh yeah! Yeah. Shoo-be-doo-wop, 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 pop, shoo-be-doo-wop, shoo-be-doo-wop, pop, shoo-be-doo-wop, shoo-be-doo-wop, pop. בית! נוסעות על סרט נע, אל בתי הרוחבים, קולות נע. העולם שלנו מכונות רעות, כמו חיות משוגעות, או כמו אלי הסעות. דרי סגור, את ביתי מאיר, אמבטיה הגינה וכלב שעיר, רעשי העיר הם קולות ריחמה, חרלפי של גלילים, תפוחי אדמה. מהו היעד? מהו הזמן? חמורים לבנים, משלמים במזומן, מרחוק קול קורא לי, צבע טרי. המקום הוא שמור, זה ספסל ציבורי. מהו היעד? מהו הזמן? חמורים לבנים, משלמים במזומן, מרחוק קול קורא לי, צבע טרי. המקום הוא שמור, זה ספסל ציבורי. ספסל ציבורי. אהה. מלפגה. פאק. שיט. לחם פריך הוא צורך בסיסי. שעת מהפך. קרא הנשיא. סלע, פגיעה, כיוון ההפוך, צלדיות של זרים, נראים מסמוך, נבלה על הכביש, ללא רוח חיים, חיטה מרוסקת בבתי עניים, לא עבדה תקווה לגנב מצוין, מול הבנקים הקשיב, מאבק מצוין! מהו היעד? מהו הזמן? חמורים לבנים, משלמים מזומן, מרחוק קול קורא לי, צבע טרי. המקום הוא שמור, זה ספסל ציבורי. מהו היעד? מהו הזמן? חמורים לבנים, משלמים במזומן, מרחוק קול קורא לי, צבע טרי. המקום הוא שמור, זה ספסל ציבורי. ספסל ציבורי. ספסל ציבורי. זה ספסל ציבורי. ספסל ציבורי. לא, זה ספסל ציבורי. ספסל ציבורי. זה ספסל ציבורי. זה ספסל ציבורי. אלוהים. ספסל ציבורי. זה ספסל ציבורי. זה הספסל הציבורי. זה ספסל ציבורי. ספסל ציבורי. מבחינתי, אתה סיימת את הסמסטר הזה. וואו.